שלוקחת תוספת אותי אל המחר, אל עולמי, והדרך בוחנת אותי, מפלסת רואה את דרכי בין עננים מעורפלים. לא תכבה האהבה, רק ביחד ייעלם הפחד, והמנגינה תחזק את האמונה בתוכנו, האושר לפנינו, בואו ונפתח את הנשמה. מה שראינו פה היום זה סוג של חלום. מעל 3,000 תלמידים מכל המגזרים במדינת ישראל, דרוזים, בדואים, צ'רקסים, מוסלמים, נוצרים וכמובן יהודים, במפגש של רעות, מפגש של אחווה, מפגש שילדים מחבקים אחד את השני, משחקים אחד עם השני, רוקדים אחד עם השני, ומטיילים, עוברים פה מאוהל לאוהל במסע בין הדתות, באמצעות המחשבים, באמצעות האייפונים, סורקים באמצעות הברקודים, ולומדים כל אחד להכיר את הדת של השני, את המנהגים של השני, ללמוד, לקבל ולהעריך אותם. והיום אני חושב שזה אחד מרגעי השיא. כל הצוות של סיסמה פה באזור הצפון, למסע שהלך סביב הסובלנות וההכרה של אחד בשני. בתוכנו, האושר לפנינו, בואו ונפתח את הנשמה. זאת המנגינה בליבי שלוקחת תוספת אותי. ילדים יקרים, יש פה ילדה מיוחדת במינה שלצערנו את מרבית ימיה היא מבלה בבית חולים, אבל היא דואגת כל הזמן להתעדכן באתר של בית הספר. בזכות סיסמה לכל תלמיד אני עכשיו פה איתכם. היום זה יום חג בכפר כמא. שמחנו מאוד את צעדת הסובלנות של כל העמים והעדות שחיים במדינת ישראל, בכדי שנוכל לבנות ביחד חברה משותפת, חזקה ובריאה למען כל תושבי מדינת ישראל. יום השיא הזה הוא יום חג, יום צעדת הסובלנות המתוקשבת, אספה והגדה לתוכה את כלל העשייה בערוצי התקשורת הרבים שאפשרו לנו לחבר כל כך הרבה תלמידים לאותו ענן תלמידים של 80,000 מחוברים מאילת עד מבואות חרמון. והמסר הגדול שלי לכל מנהלי בתי ספר ולכל מי שלוקח חלק בסיסמה לכל תלמיד הוא המסר הגדול שעומד פה מאחוריי. אמור לי בחינוך ואשכח, למד אותי ואזכור, שתף אותי ואלמד. תודה רבה לכולם על שיתוף הפעולה, כי רק ביחד אפשר לחנך. תודה על הזכות, תודה על יום כיף, בתקווה להרבה ימים מקוונים ברשת, ערכיים ומתוקשבים.